ב-28 בספטמבר בשנה שעברה יצאה משפחת מאירי למסע. ברגע אחד אמר העולם הבטוח היציב הנפלא שלהם להתמוטט, להתרסק, כאשר בנם יואב, בן 5.5, קצת יותר, לקה בסדרה של אירועים מוחיים שהתבררו כתוצאה מליקוי, ממום מולד במוח. את המסע הזה תיעד ירון מאירי, אבא של יואב, המסע של כוח יואב בחזרה אל החיים, ביומן שכולל את פרקי המסע, את ההתכתבויות שלך עם כל האנשים שחיזקו אתכם בדרך המופלאה הזאת שעברתם יחד. אז קודם כל, מה שלום יואב היום? הוא מתחזק, מתגבר, משתפר, ואני יכול להמשיך ככה שעות. אף אחד לא ידע בעצם מה ילד יום, משום שכל נפתולי המוח זה דבר, זה אניגמה אחת גדולה, אבל הוא יהיה מצוין, בזה אני בטוח. הוא כבר עכשיו מצוין, נתחיל בנימה האופטימית הזו. עכשיו בוא נחזור לספטמבר 2008, היום שמצלצלים אליך ואומרים לך, יואבי לא מרגיש טוב. תראה, זה בעצם משהו שקשה מאוד, קודם כל לי קשה כל פעם לחזור לאחור, אבל אנחנו מקבלים טלפון, הילד מקי, מתלונן על כאבי ראש, ורעייתי דנה בתושייתה, המהירה, צ'יק צ'ק לקחה אותו, ובעצם התגלגלנו למיון. כשאנחנו מגיעים למיון, אנחנו בעצם לא יודעים מה קורה, משום שאף אחד לא יודע מה קורה, עד אשר עשו סיטי, ואז גילו בעצם שמדובר ב-AVM, זה נקרא, מום של כלי הדם במוח, ולאחר מכן כבר מאבד את ההכרה. שצריך להגיד שהוא בעצם חיבור של כלי דם למוח בלי נימים, מה שגורם לזרימת דם מאוד חזקה, שעשוי לגרום גם לשטף דם. בדיוק, זה מה שקרה. שום דבר קודם לא בעצם התריע על הסיבה הזו, ומהנקודה הזאת אנחנו מתחילים איזשהו מסכת כזו של תלאות, שמתחילה באמת עם ניתוח מוח בשניידר, ולאחרי אנחנו בטיפול נמרץ, מגיעים לתל השומר אחרי כמה שבועות, עד אז הוא מורדם ומונשם, ומהשלב הזה שוב הגלגל מסתובב לאחור, ושוב מתרחש דימום נוסף. זו בעצם סאגה שנמשכת ונמשכת, ואנחנו כל הזמן חיים את ההווה. קשה לנו להסתכל אחורה, וקשה לנו גם לתכנן קדימה. בסופו של דבר, בעצם בינואר, מפברואר, הוא מתחיל לאט לאט להשתקם, ומהנקודה הזאת אנחנו בעצם משתקמים יחד איתו. הכוח של המשפחה, האחים שלו, הגדולים, שמקליטים את עצמם, ואתם שמים לו את האוזניות האלה בשעה שהוא עדיין לכאורה חסר הכרה, והוא מגיב לראשונה לקולות של האחים שלו. איך לוקחים את החוויה הזאת אל המשך החיים? איך לא ממסמסים אותה? קודם כל אין לי מושג, נתחיל בתשובה הזאת, אבל אני חושב שדבר יפה היה באמת האחים שלו, הכוח, בכלל הכוח של המשפחה, וגם הכוח של החברים. אחת התובנות הגדולות ביותר שאני גיליתי בעצמי בכל המסע הזה, הוא הכוח הגדול מאוד של המשפחה ושל החברים בתמיכה, משום שיש הרבה בדידות במצבים כאלה. אנשים מתכנסים בתוך עצמם, ובמצב כזה שהחברים והמשפחה תומכים ללא כל סייג או תנאי בסיפור הזה, נותן המון המון כוח. האחים שלו בעצם עוטפים אותו, וזה היה דבר מופלא, משום שעיניו היו עצומות, ולא היית שום, לא היה שום עוד חיים ממנו, חוץ מנשימות סדירות, וברגע שהוא שמע אותם, הוא פשוט פקח עין, זה היה מדהים. מה העניין הזה עם התיעוד? אתה מתעד את הכל, אתה מתעד את המילים, אתה מצלם, אתה... זה דבר שנמצא אצלך כחלק, נראיתי בחיים גם בעניינים אחרים, או אולי שפחדת, סליחה לשאלה, שאולי תאבד אותו בדרך ורצית לתעד כל הזמן את הרגעים האחרונים. שאלה קשה, משום שאני, באותם רגעים אני לא, אני בעצם לא כל כך מבין מה אני עושה. אני חושב שהתיעוד הזה, המילים בעצם עזרו לי לעצמי לגלות את אותם רגשות. המילים בנו לי רגשות, עד כמה שמה מופרך. כל הדרך הזאת, הצילומים, בעצם הבלוג, מעין בלוג הזה שכתבתי, בעצם גם קודם כל עזרו לי להתבטא ולספר. ומעבר לזה, אני ראיתי גם מה שזה עשה לחברים מסביב ולמשפחה. אני חושש, לא העזנו לחשוב על אפשרות אחרת, נוראה, למרות שהיא כל הזמן עמדה לנגד עינינו. יואב בעצם היה קרוב למוות כמה וכמה פעמים במהלך הדרך, אבל זה עצם העובדה שאנחנו מעלים את הדברים על הכתב ומצלמים ורואים את התגובות, גם שלו, גם של יואב עצמו. זה היה פשוט מופלא. בואו נראה קטע מהסרט, כי אתם גם מצלמים כל הזמן. אין בעיה.
הנה החדר של יואבי. ולא רק פעם בשנה, אבל אין תרק. יואבי שלנו, אחרי דרך באמת ארוכה וקשה, אנו מאחלים לך בהצלחה בהמשך, בריאות ושמחה והמון כוח לך ולמשפחה. חשבתי שהרופס היא לרע, אבל הרופס היא לטוב. לא נעשה גם מסיבת תודה וגם מסיבה לרופאים. מישהו כתב פעם שערים גבוהים יותר בדרך חזרה. עבורנו היום העקוב הזה הופך לאט לאט להיות מישור. אי שם עמוק בתוך תוכנו, תמונים, קולות וזיר. מרגש עד כדי שזה חונק את הגרון בכלל. גם לי קשה לראות, זה כל פעם מחדש. יש ירון געגוע על החיים שהיו לכם קודם? יש געגוע ויש תקווה גדולה מאוד לימים הבאים, גדולה מאוד. הסיפור הזה חיזק אותנו ומחזק אותנו, והוא לא רק אותנו, גם את הבן וגם את המשפחה. ואני רוצה רק להוסיף איזו נימה קטנה, איזשהו מסר לאותן משפחות שאנחנו פוגשים בבתי חולים. להיות ביחד עם כל הבדידות הזאת נותן הרבה כוח. וזה בעצם אחד המסרים שאני לפחות מקווה להעביר דרך הספר הזה ודרך הסרט הזה. תספר קצת על שגרת החיים. יואב, ארבעה ימים בשבוע, ארבעה ימים בשבוע נמצא בגן יחד עם סייד, ויומיים בשבוע עדיין בשיקום, שיקום ילדים במחלקה המופלאה של תל השומר. הוא בעצם עדיין יש לו בעיות של בלנס, של שיווי משקל, ויסות רגשי, בעיות בתפיסה חזותית, אבל זה כלום. אנחנו קיבלנו ילד במתנה, ואנחנו שמחים על המתנה הזו. וחיים עם הפחד מהיום הבא ומהחשש שאתה מזכיר שם ילד אחר עם מקרה דומה, נכון. שאצלו זה לא בטוח שזה לא יחזור. נכון. ישנן הרבה חרדות. אני לא מתיימר להגיד שהכל בסדר. אנחנו בעצם לומדים את זה. זה בא תוך כדי תנועה. אין איזשהו דוקטרינה או איזשהו ספר מסוים. אפשר ללמוד מניסיונם של אחרים וזה מאוד חשוב, אבל בעצם כל סיפור זה מקרה לגופו. אני מקווה שאותן בעיות ותהיות חוזרות יום ביומו, אבל שוב אני חוזר ואומר, יש הרבה מהקטנות, מהרגעים הקטנים, מרגעי עושר הקטנים האלה, נותנים לנו הרבה גם כוח קדימה. מה אגב אתם אומרים לו אם הוא שואל מה יש לי? אנחנו מספרים לו את האמת. סיפרנו לו שהיה לו דימום במוח, וסיפרנו לו, ובעצם ליווינו אותו ולקחנו אותו למחלקה בטיפול נמרץ, הראינו לו את המקום. אנחנו כל הזמן מדברים על זה וגם הוא מספר על זה. ויש את הסרט, ויש את הסרט. ויש את הסרט, ויש את הסרט, וזה טוב שכך. ירון מאירו, קודם כל הכבוד. הצלחה עם הדברים האלה, שתביאו את המסר הזה, וכמובן איחולים, כל האיחולים לבריאות שלמה. תודה רבה. תודה. רק בריאות. שלום. ואנחנו מספר אחד לספר אחר לגמרי, הספר הזה, יאללה שרים. עינת צרוף, שתכף נברר איתה כמה שנים עושה את זה, שהביאה, נדמה לי, יותר מכל אדם אחר את השירה בציבור, לכל בית וכמעט לכל מועדון בישראל. שלום, עינת. שלום, שלום. כמה שנים?